לא? בטח שתהיה צמיגים. בוא, שהגיע אליה. יורי, דיפרנציאל וכוח. דיפרנציאל. יורי! איך הצעת לי עולה? יורי! איך אפשר? הם רואים שהוא לא עולה. יורי! הייתי כאוטו שלי גם יותר בנו איתו. וואו, לא מאושר. בנו זין אחי, יש לו פרקים אחי. אם לא הייתי פרקים יכול להצטפק. יורה! יורי! отсюда! אתה רואה שאתה לא עולה לאט! מפה תעלה. יורי! זוז! אתה עולה? אתה משלם הכל? גו!